ערב טוב רבויסאי, לידי נשמאס אימי מרוס אירוס בסמורדכי. יש לנו איזה סרטון קטן, שלמה פורצ'יים, הוא רוצה בעצמו, מה שדיברנו, אתה שומע דייב, רצינו לצאת עם איזה סרטון, הוא החליט, זה הסרטון, הוא רוצה לשלוח את זה לחברים שלו, והוא שואל, יש כאן קול. שומעים? גוד מורים רבויסאי. למה זה לא עובד כאן, ברמקול? אין? זה לא יוצא מהרמקול? לא, אני שומע את זה במחשב שלי. אז למה, איך זה יכול להיות מיוט? אתה מיוט. טוב, שלמה פורצ'יים בלי קול. אתם שומעים, אלה שישבים כאן. תראו את ישועות בכל העניונים. אה? לא, עזוב. טוב, פעם הבאה. טוב, רבו איסאי... מה? היה צריך להקליט את זה שהגיע בשביל ההפגנה, שעשית פה. אה, אלה, לא, הוא יותר טוב הבן הזה. זה מומחה. אנחנו עושים דף עין א' עמד א' למעלה, 70 דף לתוך בבא קמא. שאלה. איזה יום בשנה הכי קדוש? אתה אומר יום כיפור. מישהו אחר? שבס קוידש. אתה שמעת כמה מהשיעורים שלי אתה? אה? או, סקילה וקורס, נכון. יש עוד כמה עניינים. בסדר, אז נראה. גונב וטובח ביום הכיפורים. התמונה המפורסמת שכולם מאוד אהבו, אחד גנב וטבח ביום הכיפור. אמרי עמי, למה מחד טבח ביום הכיפור, למה הוא חייב ב-4 ו-5? נהיד לכתוב ללקה, נכון, אין כאן כימלה בדירה במיני, כימלה בדירה במיני, אנחנו יודעים, אם הוא טבח בשבס, אז הוא חייב מיסה בבזדן. אז יש לו כימין, הוא חייב מיסה, אז הוא לא משלם דלת והי. אבל ביום כיפור אמרנו, לא, הוא לא חייב מיסה בבזן, רק מיס בדי שומיים. אז הוא כן חייב, 4 והי. שואל את הגמור, נהי, דקטול הלק, או מלכס מי, אולי יש כאן איזו תמונה? אוי. הוא הראה לי את התמונה שהוא עובד עליה, וזה לא נכנס. טוב, חבל. אולי באמצע, אולי באמצע הוא יכניס את זה. טוב. לאמריקאים יהיה יותר כיף מחר. מה? זה אתה אוהב, כן. איך? הוא מטלטל. אתה הפסעת, תומר אמר היום בבוקר שהוא לובש נעליים, נעלי יום. אה, זה אתמול, לא, זה אומר, זה אתמול. מי איקה וקיימן לונדאין אלוהי כמשלם? נהיד אקטור ללקה, מלכוס מי איקה וקיימן לונדאין אלוהי כמשלם? יש מושג שלא לוקים, גם לא מקבלים מלכוס, וגם לא משלמים באותו, בו זמנית. יש משל שהיה טבח שהוא הציע למלך מנת דג. המלך טועם, זה ממש מקולקל, דג מקולקל. אז המלך אומר לו, יש לך 3 אפשרויות. או שאתה אוכל את כל הדג לבד, בעצמך, או שאתה מקבל מלכות, או שאתה צריך לשלם לי איזה כנס רציני. אז הוא אומר, מה כבר יכול להיות בדג הזה? אני עשיתי את זה. הוא אומר, טוב, אני אוכל את זה. הוא מתחיל לאכול, לאכול, הוא אוכל חצי, הוא כבר לא, הוא לא, זהו, נגמר. הוא אומר, טוב, תביא מלכס. מורידים את החולצה, מתחילים להכניס לו, 1, 2, מגיע ל-20, 25, זהו. אז זהו, אתה לא מקבל, לא אכלת, לא מלכס, אז תשלם. אז הוא שילם. המשל זה על פארוי. פארוי לא רק שהוא קיבל מלכס, אלא הוא גם שילם טוב טוב, לקחו לו את כל הכסף, וגם הוא שחרר את כלי ישראל. אז שמעתי מרבדון, רבדון סגל, זה זנגזונט, הייתי מאוד מקורב אליו, שהייתי ילד,
עוד לפני הבר מצווה, הייתי, למדתי בישיבה קטנה בתפרח, בגיל 10-11, קיצור. והייתי מתגעגע הביתה, הייתי בפנימיה שם, והוא היה בא לבקר אותי. הוא היה מוסר שיחה בישיבה גדולה, אז הוא היה בא ומדבר איתי, הוא עושה כאילו שהוא חבר שלי. קיצור, אז אדון סגל אמר שפרוי חשב שיש לו שליטה. כאילו, זה מראה לנו שאין לנו שליטה. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, בסוף, הקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם את ה... הוא חושב שהוא שולט על מה שהוא רוצה, בסוף, לא. זה רצון הבורא. זאת אומרת, והוא אומר, שכל כל מה שאנחנו עושים בחיים, יש לנו רשות לעשות. אם אתה לוקח הנאה שלא שלך, זה יעלה לך במקום אחר. למשל, דוגמה, אני זורק את הדוגמה לכאן. בן אדם לא בא לו עכשיו לבוא לדף יומי, כן? הוא רוצה לנוח במקום זה. או! רב שמוליק, זה, הוא היה אחד מהשמונה הראשונים בשיעור הראשון, אבל נזור את דף חוף חס. לא סתם. רובן, אתה גם היית, נכון? אחד מהשמונה. אז ככה, אתה לא יכול לקחת הנאה שלא מגיע לך. ואם אתה לוקח, בוא נגיד שאתה, אתה שומע, רב דוקטור, לא יודע. אני מסוגל. אוקיי. אז, סגירה מעניינת. אז אם בן אדם, הוא חושב לעצמו, היום אני לא רוצה לקום. לא בא לי, אני צריך לישון קצת יותר, ואם אני אשן, יהיה לי עוד יותר כוח ביום, מה, לקום כל כך מוקדם? או בערב, אני די עייף, אני מחר נעשה את זה. אז מה קורה? הוא אומר את זה, רב דון צגל אומר את זה, לא אני. בסוף, הילד שלו ער כל הלילה עם חום. אז הוא לא מרוויח את זה מכלום. אתה חשבת שלקחת, הרווחת איזה שעה של שינה? זה לא נכון. זה כל דבר שאתה לוקח הנאה מכאן, זה בסוף יוצא מאיזה מקום אחר. אין משהו כזה. אז אומרת הגמור, לא יקרו משלם. הומני אמרי. עוד פעם, הלשון הזה המאוד מעניין שיש כאן בבבא קמא, אמרי. הומני רבי מאיר. המשנה הולכת לפי רבי מאיר. דאמר לא יקרו משלם. אז בואו נראה, שנייה. רבי מאיר אומר, בפסוק כתוב, לא יישא לברך אית שוקר. מדובר כאן על עדים זוהים, נראה לי שיש לנו אפילו תמונה. טוב, זה גם בעבודה, הנה, זה העדים זוהים, אבל זה באמצע, אנחנו באמצע. מחר, אם תגיעו לשיעור של מחר, תראו. אז בן אדם שהוא משקר, לא יישא לברך אית שוקר, איפה זה כתוב בפסוק הזה? רבויס, איפה זה כתוב? עשר סדיברוס. לא יישא לברך אית שוקר. אז אם אתה כן עובר על לא יישא לברך אית שוקר, אתה מקבל מלכס. עכשיו, בן אדם בא, הוא מיד עם החבר שלו, שרובי חייב לשים עם 100 דולר. משקר. בסוף באו העדים ואמרו, אמון ומיסם, העדים איתנו בטיול באפריקה, מה אתם... סתם שקרים. אז קודם כל, על השקר, לא יישא לברך אית שוקר, מקבלים מלכס. שנית, הם צריכים לשלם את 100 דולר. והסיסם לא יקשר זומם. אבל הוא לוקה ומשלם? אומר רמייר, כן. אומר, וקיימלון דאינו לא יקים משלם. רמייר חולק, ואומר לא. אז גם במשנה שלנו, אם הוא שוחט ביום כיפור, שהוא מקבל מלכס הזה, הוא לא משלם את הארבע וחמש. וקיימלון דאינו לא יקים משלם. אמר, מה אני רמייר ידעו? אמר, לא יקים משלם. רמייר חולק, ואומר שכן לוקה. אז עוד פעם, אם בן אדם שוחט, בשבת, שהוא חייב מיסה דוי רייסה, בבזדין, אז בגלל שהוא חייב מיסה, אז הוא פטור מהדלת והי. אבל יום כיפור, מכיוון שהוא רק מקבל מלכס, ומלכס אתה כן משלם באותו זמן, בו זמנית. הוא יסבור, רמייר סובר, שבעידים זוממים, גם שהוא משלם כאשר זומם, את המאה דולר, וגם הוא מקבל מלכס. אומרת הגמור, רמייר, אפילו טוב הרבה שעבס, אפילו בן אדם שטבח שחט בשבת, הוא צריך לשלם 4 או 5, וכי תאמין לא יקרו משלם מיסלי, מייסו משלם לסלי. בוא נגיד שהוא מחלק, הוא אומר, אם הוא מקבל מלכס, בסדר, זה לא כל כך לא רע, הוא גם מלכס וגם משלם לשלם. אחת שמשלם עם הגוף שלו, הורגים אותו, אז כזה בן אדם לא צריך לשלם באותו זמן.
ולא, היא עושה אני גונה וטובח בשבס. גונה וטובח לעבוד זור. סתם, אני רוצה להראות לכם את השלוש דברים, כי אנחנו נדבר עליהם אחר כך. זה שלוש מקרים של אחד שגנב וטבח בשבת, אחד שגנב וטבח לעבוד זור, ואחד שגנב וטבח שור הניסקל. גונה ושור הניסקל הוא טבוחן. עכשיו, אחד שגנב וטבח לעבוד זור, אז הוא עושה איסא דאורייתא וזה שהוא טובח, גונב שור הנסכל. מה זה שור הנסכל? זה שור שהרג בן אדם, חייבים לסכול אותו, חייבים להרוג, הוא טבוח, הוא לא שווה כלום. משם ארבע וחמישה דברים במאיר. הנה, יש לך מפורש שיש לכל מקום לבדרה בני. למה? כי הורגים אותו, משלם ארבע וחמישה דברים במאיר. חום פויטרים. אומרת הגמורה, אמרי, בר מינו דאי, אי אפשר להביא ראיה מהברייסה. למה? דוידמר לא אומר רבי יעקב, אומר רבי יוחנן, זה משהו מעניין מאוד. ואמר לו אומר רבי יוחנן אומר רבי שמעון בן לוקיש, רבי אומר רבי לא, וכל חברו זה משמעי דרבי יוחנן אמרי, בתויבח על ידי אחר. מתי אתה משלם את הארבע וחמש? כששליח עשה לך את זה. אם שלחת מישהו לשחוט את הבימה שלך בשבת, אז הוא מקבל מיסה, ואתה צריך לשלם ארבע וחמש. אבל אחרת לא. שואלת הגמור, איך זה ייתכן? וכי זה חויטר וזה מחייב? הרי למדנו דברי הרב, דברי התם, דברי משוימים. אין שליח לדבר עביר. אז אם אין שליח לדבר עביר, אז אתה לא יכול, בן אדם, אתה שולח בן אדם לשחוט בשבילך בשבת, הוא לא היה צריך להקשיב לך. מה פתאום שאתה מתחייב בארבע וחמש בגלל שהוא טבח? אומר רוב, נכון, בדרך כלל אין שליח לדבר עביר. שאני אוכל, אומר רוב, הוא טבוח ממחורוי. מה מחירו, הידי אחר? אף תפיחו, הידי אחר, זה הפסוק. כי גדול אישור עושה, הוא טבוח ומחור. אז המילים האלה הולכים ביחד. טבח ומחר. איך אתה מוכר? רובי מוכר לשמעון. תמיד יש שני אנשים. אז גם טביחו על ידי אחר שייך בן אדם אחר. יש לנו עוד כמה לימודים. דבר בשמו אותנו, אוי, לרבי זה השליח. הנה, בין המילה הוא טבוח אוי, למילה הוא מחור אוי, כתוב אוי. אז בדיוק, מה היה צריך להיות כתוב? הוא מחור אוי. אז היינו חושבים שצריך שתיהם? לא יודע בדיוק. אבל זה מיותר. דברי חזקי אותנו, תחס, לרבי זה שליח. איפה כתוב תחס? בסוף הפסוק. וארבע צוין, תחס השאו, תחס השום. לרבי זה שליח. מה היה יכול להיות כתוב? וחמישה בוקר ישלם בשור, בשור, וארבע צוין, בסה. מה זה תחס? מה הסכיב לומר זוטרו? אז זו שאלה פצצה. מי כמידי דילו עובד איו, לא ימחייב. האיש כזה דבר שבן אדם, הוא בעצמו לא יכול, לא יכול להתחייב. מה קרה? יום כיפור, אם הוא שוחט את הבהמה בעצמו, אז מכיוון שהוא, הוא לא יקה, או לא, בוא נראה, לא, שבת, לא יום כיפור, שבס. מכיוון שהוא חייב מיסה, אז הוא לא צריך לשלם את הדלת והי. אבל מכיוון שהוא שלח שליח, עכשיו הוא חייב את הדלת והי. אז יש איך כזה דבר, שהשליח עושה משהו שהוא בעצמו לא יכול לעשות. אומר רבה שיהיה עושם לה משום דולם חייבו. לא. אלא דקום לבין רבי מיני. ודאי שהוא חייב חייב, רק יש כמין לבין רבי מיני. כשהוא הוא מתחייב, רק אומרים שלא צריך לשלם. בגלל שיש לו תקום לבין רבי, הוא חייב. אומרת הגמור, רבי בטבח, הידי אחר, מייתם את רבון עדה פטרי. אוקיי? אתה ממית את הברייסה שמה, ותויבח על ידי האחר, שהוא שלח שליח. אז מה פתאום שרבון יגידו שבכזה מקרה הוא פטור? אמרי, מה חכומם, רבי שמעון, דאמר, שחיתו שנרויו, לא ישמו שחיתו. זהו. רבי שמעון, ראינו במשנה שלנו, בסוף המשנה, שתמיד שיש מצב, זה שחיתה, שאתה לא יכול לאכול, זה לא ראוי. למשל, שחיטה בחולם באזורו, שחיטה של טרייפו, אז זה לא שחיטה. אמרי, בשלמה ודזורו ושורה נסקל, שחיטה שנירוי. בסדר. רשי רק מכניס כאן, מה קרה? אתה גנבת בהמה של החבר שלך ושחט אותו לעבוד דזורו. זה נהיה עבוד דזורו? הרי אם אני לוקח את הבהמה שלך, בן אדם לוקח את הבהמה של חבר שלו והוא משתחווה לבהמה, זה נהיה עבוד דזורו? לא. לא. אז למה כאן זה נהיה עבד אזור בזה שהוא שוחט? אומר רש"י זה שונה, כי הוא עושה מייסה.
אתה חתכת לו את הגרון, אז בזה אתה הוצאת את זה מהרשות של ההוא, ועשית את זה עבד אזור. סתם משתחוות לבימה של מישהו אחר, אתה לא יכול לעשות את זה עבד אזור. בסדר. הכל פונים, אם זה עבד אזור ושורה ניסקה, שחידה שאין אירועי. אתה שחטת, אתה בימה לעבד אזור, אז אתה לא יכול לאכול את זה. זה אסור בענו. שורה ניסקה, גם אסור בענו. שחידה שאין אירועי. אלא שעבס, שחידה אירועי. למעשה, אם אתה שוחט בשבת, אפשר כן לאכול את זה. איך אנחנו יודעים? לסנן, השוחט בשבת וביום הכיפורים, אף הפי שמסחי בנפשוי, שחיתו סיג שירו. אחד ששוחט בשבת וביום כיפור, אפילו שהוא חייב מיסה, השחיתה כשירה. דרך אגב, סתם ככה, אני יודע שיש, יש הכשרים, אה? כן. זה שני מיסה, אחד זה מיסה בדי שומיים, אחד זה מיסה בדי יודו. אבל יש הכשרים שלא לא נותנים לשוחטים שיש להם טלפונים לא כשרים, להיות שוחטים. וכאן יש לך בן אדם ששחט בשבת וזה קשר. אני רק אומר, יכול להיות שזה יותר גרוע, יכול להיות שטלפון לא קשר, יותר גרוע. מה? יש לו טלפון, זה לא יקורה. אבל הוא שחט בשבת טוב. כן. לא, לא, הוא רשע, הוא חילל שבת. הוא חילל שבת, הוא חייב מיסה. נכון. אבל לא, אבל בן אדם שחי... לא, מומר, מומר. אחד שמחלל שבת, מותר לו לשחוט? בן אדם שיש לו סמארטפון, מותר לו לשחוט? הוא שוחט טוב, הוא יודע טוב לשחוט. אם יש לו סמארטפון, אבל בסוף יודע שהוא שחט טוב, אז אני מקשרה. כן, אני רק אומר שההכשרים האלה לא מרשים לאנשים האלה להיות... סתם אני זורק את זה, זורק את זה. זה בדיחה, אני רק מספר לכם. אני לא יכול לספר את זה מחר אצל דוברי האנגלית. זה לא בדיחה הכי טובה והכי יפה, אבל... לא, מה יעשה שהויו? אחד, להחסני כזה. להחסני, כמו ההוא מהג'ימנזיה, איך קוראים לזה, שלא רוצה שהבחורים ילבשו את התפילין, כן? כזה טיפוס. אז הוא נכנס לבית כנסת באמצע יום כיפור, והוא נמד לי איזה צ'ארמר אחד, והתחיל לעשות צחוק ממנו. הוא פתח מחזור כזה הפוך, והתחיל לדפדף, לדפדף, הלוך, חזור, והצ'אר... אז פתאום הצ'אמר מסתובב אליו, אומר, מה שאתה מחפש לא שמה. זאת אומרת, מה זאת אומרת? הוא אומר, אין שמה ברכת המזון. זה מחזור ליום כיפור. טוב. אמרי, סבא לו כי רבי יוחנן נסן לו. או. אז רבוי סבא, בשביל זה צריכים לראות משהו מאוד מעניין. אני רוצה להראות לכם דבר פלא. הנה, זה... מה שהראיתי פעם שעברה שלמד את הסוגיה. אמרתי, רגע, אי אפשר לקרוא את זה בכלל. זה כאילו, זה מאוד מאוד מתבלבל. יש כאן מדי הרבה קופסאות וריבועים, והרי אמרנו שאחד מהציורים האלה, זה צריך להיות משהו עם שש שניות וזהו, שלום. מה שכן מעניין כאן, אם תראו, המייזד של רמייר למעלה, בצד שמאל למעלה, בדיוק כמו השויגג של רבי יהודו. והמייזד של רבי יהודו, אתם רואים? כן. כן, אסור לו אילם ואסור בשבת, זה בדיוק כמו השויגג של רבי יוחנן סנדו. זה סתם מעניין. אז עכשיו, עם הסיוע של החברוסה שלי, רבי דידיה, הגענו משהו הרבה יותר פשוט. יש כאן ארבע ריבועים, וזה עובד ככה. רמייר, לא צריכים לדעת את הכל. מה שצריכים לדעת זה בסוף בסוף. אבל סתם נעבור על זה. רמייר אומר בשויגג, עם אחד... קודם כל, צריכים להראות את התמונה. רגע, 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 יש כאן תמונה. או. אם אתם רואים את הנרות שבת מאחורה, זה המבא של בשבס. אחד עושה בישולים בשבס, אז מה הלוכה? אז אם הוא עושה את זה, נפקמין, הוא עושה את זה במייזד או בשויגג. רמי אומר, אם הוא עושה את זה בשויגג, זה היה שויגג, הוא לא ידע, הוא לא ידע ששבת עכשיו, הוא שכח. הוא חשב שיש לו עוד חמש דקות בהשקיע, לא יודע מה. מותר לכולם. במייזד, אומר רמייר, זה אסור עד מוצאי שבת, לכולם. גם הזה שעשה את זה, יכול לאכול את זה במוצאי שבת, בכדי שיעשו, לא משנה, מוצאי שבת. עכשיו תראו מה קורה כאן, או תשימו לב. השיטה עוברת. אז רבי יהודה אומר, מה שרמייר אמר במייזד, רבי יהודה אומר בשויגג. אז עוד פעם, בשויגג אסור עד מוצאי שבת, בכדי שיעשו. בוא נגיד שלוקח לעשות צ'ולנט שלוש שעות, אז הוא צריך לחכות שלוש שעות. רבי יהודה אומר במייזד שאסור לו לא אילום,
ולאחרים זה במוצאי שבת, אם זה במזיד. זאת אומרת, אחד בישל בכוונה בשבת, לפי רבי יהודה זה אסור אף פעם. עכשיו, זו השיטה שאנחנו מחפשים. רבי יוחנן סנדלר, שרבי יוחנן סנדלר אומר במזיד, שימו לב מה שקורה כאן, זה אסור לעולם. אסור לעולם. אז עוד פעם, אנחנו שאלנו, הרי אם הוא שחט בשבת, זה שחיטה קשירה, זה טוב, זה לא טוב. אסור לאכול את זה לעולם. כן? לכולם. לאף אחד אסור לאכול את זה. מה אתה מסתכל ככה? מה? הבנת? לא הבנת? יש לך שאלה? לא. סתם תעשה לי פרצוף. אתה חושב על הראש שצעק אליך על החנייה? מה? את הכל? אז עוד פעם, אפילו אם לא הבנת, אבל הבנת שקופסאות הולכים מכאן לכאן ומכאן לכאן, את זה כן הבנת. אז הבנת את הסוגיה. לא צריכים להבין בדיוק מה שכתוב, רק צריכים לדעת שהקופסאות הלכו מימין לשמאל. כן, אז מצוין. נכון, אז כאילו זה נותן לך הרגשה כאילו הבנתי מה שקורה כאן, זה הלך מימין לשמאל. עוד פעם, תחשוב שנייה, בן אדם בא והחליט להכס, לבשל, לעשות פיצה בשבת. האם מותר לך לאכול את זה במוצאי שבת? הוא עושה את זה בכוונה, בשבת. קוראים לזה מעשה שבת, מעשה שבת. רבי יוחנן סנדלר הוא הזה שסובר שלכולם, גם מי שלא מכיר אותו, אם אחד נכנס לחנות שלו, יש כאלה, כן? לא יולנו. נכנסים לתוך החנות פיצה, שאף אחד לא מסתכל, שעה לפני יציאת שבת, מדגים את התנורים, עושים כאילו, האם מותר לאכול את הפיצה? לפי רבי יוחנן סנדלר, אסור. לא עולם, גם מחר אסור. זה השיטה שאנחנו עושים, עזוב את כל השיטות האחרות. לפי רב מאיר, אם זה היה בשויגיג, מותר, מותר לכולם באותו יום, גם בשבת. אוקיי? זו שיטה מקוצה לקוצה. אז אומרת הגמור, אמרי, סובה לו כי רבי יוחנן סנדלר, איפה שזה נהיה רחב, כן? דסנן, המבא שבשבת בשויגיג, יויכל במזיד לא יויכל דברי רבי מאיר. אם אתה בישלת בשבת, אם עשית את זה בשויגיג, כולם יכולים לאכול במזיד, לא אוכלים. דברי רבי מאיר, זאת אומרת, עד מוצא שבת. מוצא שבת מותר. רבי יהודה אומר בשויגיג יויכל, רבי יהודה לוקח את השיטה של רבי מאיר במזיד ואומר את זה בשויגיג. בשויגיג יויכל במוצא שבת. מותר לאכול את זה במוצא שבת, אבל צריכים להוסיף כמה זמן? בכדי שיעשו. כמה זמן שזה לוקח לבשל ולפות. במזיד לא יויכל ללומס, אומר רבי יהודה, אם הוא עושה את זה במזיד לא יויכל ללומס. מי? הוא. הוא בעצמו. רבי יוחנן סנדלר אומר בשויגיג אוכל למוצא שבת לאחרים ולא אלוהי. אם הוא עושה את זה בשויגיג, וזה לא, זה עדיין אפילו לא, אנחנו לא אכפת לנו מהשויגיג, אבל הוא אומר בשויגיג, אחרים יכולים לאכול את זה, אבל הוא בעצמו לא. במזיד, זה מה שאנחנו מחפשים. זהו, רק את הנקודה הזאת. אם אתה מבין את זה, הבנת את הסוגיה. במזיד, אומר רבי יוחנן סנדלר, לא יהיה אוכל, לא יהיה לומס, לא יהיה לוי ולא יהיה לאחרים. אף אחד לא יכול לאכול את הדבר הזה לעולם. אז מה? אז כאן, שהוא שחט את הבהמה הזאת בשבת, במזיד, אז לא הוא ולא החברים שלו, אף אחד לא יכול לאכול את זה. אז זה לא שחיטה ראויה. שאלת אותי, אם הוא שחט את זה ביום כיפור, אם הוא שחט את זה, איך קוראים זה? שור הנסקל ועבד אזורי, בסדר, זה לא ראוי לאכול. אבל מה אנחנו נעשה עם שבס, הרי זה כן ראוי לאכול? התירוץ היא שלפי רבי יוחנן סנדלר, זה לא ראוי לאכול. אומרת, אגב, אוקיי, דודוש, מי טיימד רבי יוחנן סנדלר, למה באמת אי אפשר לאכול את זה לעולם? כדי דורש רבי חייא פסחא דבנשיאו, כמו שהוא דרש את זה בכניסה לבית הנשיא, ושמרתם את השבת קודש היא לכם. קודש היא לכם, כן? ושמרתם את השבת. זה מהשיר השני. לא, לא, כאן אנחנו ליצוויש, אנחנו... כן, אז כתוב בפסוק ככה, שבת זה קודש. אז עוד פעם, אתה שומע שמוליק, זו השאלה שלא שמעת. איזה יום, איזה חג, איזה יום בשנה הכי קדוש? זה צעק, יום כיפור זה צעק, זה שבס. שבס קוידש, רק בשביל זה הגעת. מה אנחנו עושים בשבת? מה זה שבס? שבס קוידש זה יום שאנחנו עוצרים, מה שאנחנו עושים, ואנחנו חושבים, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והכל מגיע ממנו, זה שבת, כן? אז
סתם, תשימו לב. זה כתוב בהלוכה. שבת, או בגמורה, למדנו את זה בגמורה. ששבת, כמה עליות יש בשבת? שבע. כמה יש ביום כיפור? שש. כמה יש ביונטף? חמש. נכון. וכמה יש בחול המועד וראש חודש? ארבע. כמה יש ביום חול? שלוש. זה הולך לפי הקדושה. שבת שיש לזה הכי הרבה קדושה, יש שבע עליות. יום כיפור שהוא פחות קדוש משבת, שש. אז אנחנו, שיש לנו שבת כל שבוע, כל שבוע, מתרגלים לזה, אה, זה שער. אבל זה היום הכי קדוש שיש לנו בשנה. ושמרתם את השבת כקודשי, לוחם. אז לכן, מה הקודש עושה באכילו? אף מעשה שבת אסורים באכילו. אז רבי יוחנן הסנדר אומר, זה כמו קדושו, זה כמו קודש בבית המקדוש. אם אתה עושה מעשה שבת, בישלת בשבת, זה אסור בענו. פשוט אסור בענו, לאף אחד, אף אחד לא יכול לאכול את זה. עוז באכילה, סליחה, עוז באכילה, אף מעשה שבת אסור באכילה. שואלת הגמור, אם הקודש עוז בענו, אף מעשה שבת עוז בענו, אז תגיד, רגע, זה כמו קורבן, שזה אסור בענו. לא, אתה מדבר עם הלוחם שלוחם יהיה. זה שלכם, זה לא עוז בענו, אבל זה עוז באכילה. יוכל אפילו בשויגיג. אולי הלוחה הזאת גם בשויגיג. שזה אסור לכולם, תעמוד לא עם המחללה או מויס יומוס. מי שמחלל את השבת מויס יומוס, במייזד אמרתי לך, אם אתה מחלל, אתה מייזד, ולך אני דיברתי ולא בשויגי. אומר את הגמור פליגי בו רב אחר ורבין, אחד אומר מייס השבת דוי רייס, ואחד אומר מייס השבת דרבונן. ההלכה הזאת, שאי אפשר לאכול את האוכל אחרי שבת, האם זה גזיר דרבונן או שזה איסו דוי רייס? וזה נפקי מין רציני. כי אם זה איסו דוי רייס או... אז זה נכנס כאן לסוגיה, עם כל המדרה ביניהם והכל. אם לא, אז צריכים להבין. אומרת, הגמור אמן, דו עומדו איראיס או כדה המורון. כמו שעכשיו אמרנו, הוא שמרת מסע שבוס, כי קוידש היא לוחם. ומן דו עומד רבונון, או מקרו, קוידש הוא, הוא קוידש או היא קוידש, היא קוידש, הוא קוידש ואין, מה סוף קוידש? שבס קדוש, אבל לא, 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 לא אכילו שבס. מה שאתה מחלל את השבת, לא נעשה קודש, ואין מזה איסו. אומרת הגמור, בישנה מלמד אומר דוי רייס, אם אתה אומר שדוי רייס, אז מתאים לנו לסוגיה, דף עין א' עומד בייס, עמותי, לא הוכי, לכן, פטרי רבונות. אז אפשר להבין שלכן, החכום אמרו שבטור מדלת ואי, לא, לא צריך, לא צריך. צריך את זה מקודם, לזה. אתה לא שומע, הם שומעים אותנו. אולי נסגור את החלון. שגויח. יותר טוב, כן? או. אז עוד פעם. בואו נעשה כאן סדר. אם שוחטים בהמה, אם יורים בבהמה, אין ד' ו-ה'. אם שוחטים בהמה וזה לא ראוי לאכול, אומר רב שמעון, גם לא משלמים ד' ו-ה'. אז אם אתה אומר שזה איסור דאורייתא לאכול אוכל שעשית בשבת, שחטת בהמה בשבת ויש כאן איסור דאורייתא לאכול את זה, קודש היא לוחם, לוחם פטרי רבונן. סליחה, אם אתה אומר שזה דאורייתא כן, לוחם פטרי רבונן. אתה לא משלם ד', למה? כי זה לא שחיטה ראויה. מדאורייתא אתה לא יכול לאכול את זה. אז אם מדאורייתא אתה לא יכול לאכול את זה, אז אתה לא משלם ד' ו-ה'. אלא למנדו עומד הרבונון, אבל אם זה שחיטה מצוינת מדאורייתא, אז מדאורייתא אתה חייב ד' ו-ה', כן? כתוב בתורה, טבח אוי מוחה, והוא טבח, ומדאורייתא זה נחשב שחיטה. רבונון לא יכולים להגיד שאתה פטור מד' ו-ה', כי לדתנו זה לא שחיטה, זה לא עובד ככה. אלא למנדו עומד הרבונון, למה יפטר רבונון? עומד הגמורה, אשרו. אז בוא, סתם, להזכיר לכולם, שהיה לנו בברייסה שלוש ציורים, גנב וטבח בשבת, גנב וטבח לבליזור, גנב וטבח בשורה נסקל. אז אומרת הגמור, השאר הבליזור ובשורה נסקל, על שתי אלה, שזה לא ראוי לאכול, אם שחטת בימה לכבוד הבליזור, אז אי אפשר לאכול את זה, אז כזה בימה, אתה לא צריך לשלם, דלת והי. והשורה נסקל, אתה לא צריך לשלם, דלת והי. אבל אם שחטת בשבת, שאתה כן יכול לאכול את זה מדוי רייסה, רק רבון אמרו לא לאכול את זה, שם אתה כן, חייב, ד' ו-ה'. ורבי מאיר. או.
אז זה הולך ככה, אני אראה לכם שנייה, לא משהו רציני, מקווה שאני לא אחתך את עצמי כאן. לא. לבהמה יש שתי צינורות, קנה ובשת. בשחיטה צריכים לשחוט שלושת רבעי, או רוב, בוא נגיד רוב, משניהם. אז השאלה היא ככה, מתי זה השחיטו? יש שיטה אחת, הנה, בוא נראה. אין לשחיטו, אלא לבסוף. שהשחיטה זה אחרי שהוא גומר לשחוט שלוש רבעי, בסוף. אבל עד שהוא מגיע לסוף, זה לא שחיטה. ויש שיטה שיש לנו מתחיל לצוף. לא צריך לראות את זה, אבל אפשר, למה לא? זה דווקא, זה שלמדנו חולין, זה היה פצצה. כי זה בדיוק ככה נראה הקנה. יש איזה, כן, אתה פעם ראית את זה? אתה רואה את זה? לא מביאים לך את זה? בדיוק ככה, יש לזה חוליות, בסוגיות של לימוד על החוליות האלה. אה? היה חוליה שחיטה, היה לנו שחיטה, היה לנו הכל. טוב, בוא תראו. לפי שיטה אחת, שאנחנו עכשיו, הגמרא מדברת על זה, שאני עושה ככה, פאק, זה השחיטה. בשנייה הזאת, הבהמה הזאת ניתה עבדי זורה. כי אני שוחט את זה לעבדי זורה. ועבדי זורה, כן, אתה שומע שמוליק? אני כאן, אתה שם. אתה רואה את זה שם? הוא אומר טילים עכשיו, לחיילים. טוב, זה שחיטו. אבל מה? זה מתחיל עובד סויף. זה רק התחיל. אז תבינו, יש כאן שתי שלבים. התחילה כאן, זה כבר עבד אזור. אבל זה לא, אי אפשר לאכול את זה. אני לא יכול לאכול, מה, עשיתי טיפה. או, מתי אני יכול לאכול את זה? רגע, אני לא רוצה לחתוך את השולחן. אני ממשיך. או, כאן אני יכול לאכול את זה. אהה, זה 10 שניות אחר כך. אז מה קרה? בשנייה שחתכתי לו טיפה מה קנה, אז הוא נהיה עבד אזור. ברגע שהוא נהיה עבד אזור, הוא נהיה אסור בענו. זה כבר לא של הבעל הבית. עד שהגעתי לסוף של הוושת, אז שחטתי משהו שלא של הבעל הבית. ולכן יש לנו בעיה. אם זה היה קורה בסוף בסוף, כמו המנדומה שאומר, שחיטה אין אלו בסוף, אין אלו שחיטה אלו בסוף, אז אני חותך, זה עדיין לא שחיטה. חותך, מגיע לכאן. אז באותו שנייה שזה נהיה שחיטה, זה נהיה עבוד אזור. אבל כאן זה קורה הפוך. זה קורה קודם עבוד אזור, בשנייה שאני מתחיל, כי זה חלק מהשחיטה, אבל השחיטה לא נגמרת עד הסוף. זה נהיה מותר לאכול בסוף. אז זה התחיל השחיטה בהתחלה. אז זה בעיה. כן? קצת... ורמייר, המים מחייב שויך לעבוד אזור, למה שאתה חייב? דקים את השוחד בפוטו אוסרו, מיד בהתחלה שהוא שוחט, אז זה נהיה עבד אזור. נכון, זה עושה? אבל כדי לאכול, צריך בסוף. אין סיכוי שאם הסכין הוא חותך את שניהם ביחד, תקנה ותבשת באותו זמן? הוא חותך את זה באותו זמן, זה לוקח מיליון של שנייה להגיע לשם. הסכין עוברת ככה. אותו, אין הפרש, אין שום הפרש. זה עבר ככה, אני מסכים שזה עבר ככה, אז מה? אבל בתחילה זה נהיה עבד אזור, ורק כאן זה נהיה זה. זה לוקח חצי שנייה, אז זה הפרש של חצי שנייה. ודאי, ודאי. בעל אוכל זה הפרש ענק. איך אומרים סלו מושן בעברית? בסלו מושן, אתה תראה, עבד אזור, שחיטה. זה יכול להיות מכה אחת, אני לא אכפת לי להגיד שזה היה מכה אחת, אבל יש תחילה ויש סוף. אם אתה מחכה לסוף, אז זה שונה. אומרת הגמור, אידוך איסורי הנאו, ולא ידמורי כתובך. שער השחיטה, אידוך, שער השחיטה שאתה ממשיך את לחתוך את הוושת, אז אתה, מה אתה חותך? אתה חותך בהמה שהיא כבר נאסרה עליך באיסורי הנאו של עבד אזור, ולא ידמורי כתובך. אז אם ככה הוא צריך להיות פטור מדלת ו... עומר רוב, עוד פעם, שוב, אנחנו מדברים בגנב ממש, תלמד חוכם עצום, שלמד בכל לכמה שנים, למד דף היומי ודאי, כמה פעמים דף היומי עם חזורה, והוא יודע את הסוגיה הזאת טוב. הוא אומר, בואי מר בגמר זביחו איבדו, לא, אני רוצה להתחייב בדלת והי, אז אני רק רוצה שעבד אזור את החול,
שאני מגיע לסוף הוושט, לא כאן, אלא שאני חותך, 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 או, שזה נהיה שחיטה לאכול, אז אני רוצה שזה גם יהיה עבד אזור, אז הם שניים נעשו באותו שנייה. שואל את הגמור, שואל הניסקול, סוגיה חדשה לבויסה אפשר לתעורר, סוגיה חדשה, שואל הניסקול. שור שרק בן אדם, עכשיו חייבים להרוג אותו. איסור היה נועה נינו, ולאו דמור כתובך, ולאו דידי כתובך. שואל את הגמור, מה זה שור הניסקל? שור הניסקל, יש כאן, יש שאלה בראשונים, מתי השור הניסקל נהיה אוסר בענוע? האם ברגע שבזדן אומרים שהוא שור הניסקל או אחרי, לא משנה. אחרי, כאן כתוב בגמור ששור הניסקל זה אסור בענוע מיד, הוא חי. עכשיו, מה אתה עושה שאתה שוחט את השור הניסקל הזה? איסור הנוע נינו, ולאו מורגת טובך, ולאו דידי כתובך, הוא בכלל השוחט את, של הבעל הבית, זה לא שלו, זה אסור בענוע. אומרת הגמור, תירוץ פצצה. אומר רוב ואורך מה הסכינון, כגון שמוסר זה שוימר, והיזיק בבי שוימר, והוא בבי שוימר, ונגמדו עם שוימר. בוא נגיד את זה בעל פה, כי זה הרבה מילים, עוד פעם זה בא בקווה. יש מצב שיש שור הנסקל, שהוא באמת לא שווה כלום, אבל הוא שווה הרבה לבן אדם. אני אגיד לכם דוגמה. בוא נגיד שאתה גונב מיליון דולר של חמץ מאוסם. אתה בא ולוקח להם את כל השקדי מרק שלהם. ואז עובר פסח, מגיע פסח, ויש לך חומש שעובר עליו הפסח. אחרי פסח מה אתה עושה? אתה חייב למיליון דולר, אז מה אתה עושה? אתה לוקח את כל השקדי מרק, ואתה מחזיר להם את זה. אבל זה לא שווה כלום. נכון, זה לא שווה כלום. אבל להלכה מותר לי להחזיר להם את זה, ואני יוצא ידי חובה ושילמתי להם. אז כמה שווה השקדי מרק האלה בשבילי? מיליון דולר. בשבילי מיליון דולר, בשבילו כלום, אבל בשבילי מיליון דולר. אני צריך את השקדי מרק האלה. אז אם אתה בא ואתה שורף לי את השקדי מרק, ואתה אומר, זה חומש שעובר לפסח, אני עושה לך טובה אפילו. שורף לך את כולם. אז מה? הפסדת לי מיליון דולר. יש מאן דאמר שאומר, שנכון ששרפת לי משהו שלא שווה כלום, אבל אפילו שזה לא שווה כלום, מכיוון שאני יכול להשתמש בזה, ולעשות בזה משהו, ולשלם למישהו, אז אתה כן חייב לי. אז אומרת הגמורה, אם אנחנו מצרפים שתי שיטות, אז יש לנו כאן שור הנסקל, ששווה המון. למה? כי השומר ששמר על השור הזה, כשהוא הרג בן אדם, הוא רק צריך לקחת את השור הנסקל הזה, שפסקו עליו שצריכים להרוג אותו, ופשוט להחזיר את זה לבעל הבית. ואז הוא אומר, הרי שיכול לפונך הוא, והוא פתור. ואם מישהו בא והורג את השור הנסקל הזה, כמו הגנב הזה, אז הוא הפסיד לו, מה הוא הפסיד? שור, ששווה 2,000 דולר. אז בואו נראה בפנים. הורם מהעסקינו, זה תירוץ פצצה, לא? כי גוין שמוסר את השוימר, והיזיק בבי שוימר, הוא נתן את השור שלו שוימר, והשור הלך והרג בן אדם, והוא עד בבי שוימר, לא משנה אם זה הוא עד, ונגמר דינוי. ובואו, בואו, בואו, תכנסו, תכנסו. ונגמר דילה בבי שוימר, ועדיין השור נמצא אצל השומר. ורמי הוא סובל לו גרבי יעקב, וסובל לו גרבי שמעון. רמי הוא סובל כמו רבי יעקב, וסובל כמו רבי שמעון. הוא סובל, זה צירוף של שתי שיטות. סובל לו גרבי יעקב דו אומר, אף משלמי גדילה, הרזיר שוימר לבעל ומוחזור. או, אז יש לנו שיטה אחת שאומרת שמותר להחזיר את השור הזה, שלא שווה כלום, מחזיר את זה לבעל הבית וזה שלום. וסובה לא קרה בשימוין, דומה, דומה, להגורים למומוין כמומן דומה. נכון שעכשיו אין את זה שום שוויוס, נכון שהשקדים רק אלה, לך הם לא שווים כלום, אבל לי הם שווים המון. למה? כי אני לוקח אותם, מחזיר אותם לאוסם, מאיפה שגנפתי, ואני פטור, משלם. נכון שהם אסור בענוע, אבל לי זה שווה. דסנן, רב שימי לא אומר, קודשים שחי באחר יוסון, חייב. או, רבו ישאי, זו שאלה שכולם יכולים לענות חוץ ממך ומבני. מה הענף כמיני בן אחד שנודר קורבון? הוא אומר, קורבון, הרי, מה? זו? הרי אולי והרי זו. זו. חייבים זו. הרי אולי והרי זו. מה זה נדר ומה זה נדובו? איזה מהם נדובו ואיזה מהם נדר? נו, אתה יודע? בואו נשאל אותו. אתה יודע? נו. נו, אז מה? מה התשובה? נו, נו, נכון, נכון, יפה. נו, דוב זה זו. אז מה? אז אם אתה אומר זו, אז זה? נדוב, דוב זו. כן. נדר. יש
יש לך איך לצחור את זה, אתה עשית דוב, נמצא בזוב. איי, חבל. טוב. כן, זה מה שהוא אמר. מה אני אומר? כן, דוב. אתם לא תבינו. איפה יש דוב? בזו. לא, כי בני שלח לי את ה... הוא שלח לי אימייל, ממש מרגש, לפני כמה זמן, והוא אמר שהוא היה באמצע ללמוד עם הבן שלו, ולמדו על נדר ונדובו, והוא זכר מה זה, הוא ידע מה זה, הנה, בחור צעיר, בכמה אתה? 14, הוא זכר את התמונה. אז עוד פעם, נדובו זה כי דוב, מי שמדבר אנגלית יודע, זה משהו, לא רציתי להראות את זה הלילה, זה מחר. בסדר, לא משנה. רובם מדברים אנגלית. יש דובים בגן החיות, בזו. אז דוב זה נדובו, זה בזו. אפילו שאז בזמנו אמרנו שזה מצחיק ואף אחד לא יזכור, בסוף כולם זכו. טוב, אז מה קרה? בן אדם שאומר, הוא לא אומר נדובו, הוא אומר הרי אולי. הרי אולי זה לא דווקא הבהמה הזאת. זה, הרי אולי אוי לו, אני צריך להביא אוי לו. עכשיו אתה הלכת, הוא מצביע לכבש שלו בחצר שלו. זה, הרי אולי, אוי לו, ואני אקח את זה. בא מישהו והרג את הקורבן הזה. אז הוא חייב להביא עוד אחד, נכון? כי הוא לא אמר זו, הוא אמר הרי אולי. אז קודשים שחי באחיוסם חיוב, מי שגנב קודשים, אחד גנב קודשים, והוא שחט את זה, חיוב באחיוסם, שחי באחיוסם, חיוב, אז הוא חייב, ד' וה', אפילו, עוד פעם, אז זה למדנו שאם אתה גונב ושוחט מבית המקדוש, אתה לא חייב ד' וה', למה? כתוב ראי איו, רק מהחבר שלך. אבל כאן זה שונה, למה? כי הבן אדם, יצטרך להביא עוד קורבן. אז עכשיו הוא חי באחריוס, והקורבן הזה שווה לו משהו. אלמו, דובר, גורם נמומן, כמומן דומי. בדרך כלל אתה לא היית חייב, אבל מכיוון שגרמת לו הפסד ממוני, עכשיו הוא צריך להביא עוד קורבן, אז גם כאן וגם בחומץ, אותו דבר. נכון שהשור הזה זה שור הנזקה ולא שווה כלום, אתה צריך להרוג אותו ואתה אסור לך ליהנות ממנו, אבל אם אתה לוקח את השור הזה ומחזיר, אתה השוימר ואתה מחזיר את זה לבעל הבית, זה יפחות ממך, זה יגרום שלא תצטרך לשלם לו $2,000, אז בשבילך זה שווה $2,000. אומר רב כהנא, אמרית את השמיית זה כמיד רב זווית מנהר דו, שמאמר, את הסוגיה שלמנו, שהוא מוגנב ביום כיפור, הוא לוקה ומשלם. בוא נראה אם הוא הכניס את התמונה בינתיים. לא. בוא, לבחורים שעכשיו הגיעו, נראה להם. אחד שגונב, תראו איזה תמונה, עם הקיטל, הכל, גנב. עם הקיטל שגנב ביום כיפור, הוא מקבל מלכס, והוא שחט את הבימה, אתם רואים, יש סכין, צריך לשלם 4 ו-5. אמרי לי שמעתי כמידי רב זיבית מנהרדו, מימוצס מוקמס מסיסן כרבי מאיר, ולא יקרה בשימן. אתה אמרת שזה הולך לפי רבי מאיר, שאומר שלוקר משלם. אבל יש לנו בעיה, כי רבי שימן חולק על זה. ואוקטוני, סעיפה, רבי שימן, פויטר בשני אלו. מכלל, דה בכולם מסליסם מוידה. או, אז בואו נראה לכם שנייה, זה יעשה לכם קל. זה כל המקרים במשנה. או, יותר, חבל, טוב, אני אחליף את זה. בואו, בסדר, זה בסדר. רק בתמונה הבאה תראו שהחלפתי את זה לירוק. מה? מה החידוש ביום כיפור עם שבת זה הכי קדוש? מה החידוש ביום כיפור? לא, הפוך. הפוך, זה לא עובד ככה. שבת, מקבלים מיס בבזדן. זה שונה מיום כיפור. יום כיפור לא, אין קום לבד רבני. חייבים דל די. טוב, בוא נראה. אז ככה. רב שימן אומר, רב שימן פויטר בשני אלו. הוא פותר, אם אחד גונב ושוחט ומצאנו חור בלב של הבהמה, זה טריפו, אז הוא אומר, זה לא נחשב שחיתו. למה? זה צריך להיות שחיתה, שאפשר לאכול, וכאן שאי אפשר לאכול, אז אם אין שחידה שאפשר לאכול, לא משלמים ד' וה'. פה הייתם שני אלו. מכלל, דבקו למעסניסים מוידה. או? אתה אומר לי שכל המשנה זה רב מאיר, אבל כאן כתוב שרב שמעון אומר רק את השם משתי המקרים האלה, לא צריך לשלם. בכל המקרים לפני זה, צריך לשלם ד' וה'. ואמרת, זה לא רב שמעון, זה רק רב מאיר אומר ככה. אז מה אנחנו עושים? אומר לי, לא, אם החלט, דמויד בטוב לרפואה ולכלובים. כמו שהסברתי שלמדנו את המשנה, הנה, מאוד מאוד יפה. רב שמעון אומר, שתיים למטה לא צריכים לשלם. מה שהוא מתכוון להגיד זה רק שתיים למטה ולא שתיים שלפניו.
שאם אחת שחט לכלב, זה שחיטה רצינית. רק מה, הוא רוצה לתת את זה לכלב. אז זה אתה משלם ד' ו-ה'. אם אחת שחט לרפואה, זה שחיטה אמיתית, רק אתה רוצה להשתמש את זה לתרופה, תודה רבה, אבל זה עדיין שחיטה. אז זה אתה משלם ד' ו-ה'. אבל מה קורה אם אחת גנב ביום כיפור? יכול להיות שרבי שמעון סובר, שבאמת פטור מד' ו-ה'. זה רק רבי מאיר שסובר שחייב בד' ו-ה'. אתם רואים? לפי החיצים האלה, זה הכל מובן. נכון? הוא אמר שתיים פטורים, זאת אומרת, לא כל המשנה חייב. רק השתיים שלפניו חייב. בשאר המשנה פטור. גולה משלו ובטוב החומוך. נכון, היה לנו סיפור שאחד גנב מאבא שלו. זה ממש דף רציני, היה לו אחד שזנוס עם אמא, ועכשיו גנב מהאבא, טוב. גנב משלו ובטוב החומוך. אחד גנב מהאבא שלו, והוא טווח. אז עכשיו הוא חייב לאבא שלו ד' וחמש. בואי, ומה שקרה זה שאבא שלו מת. ואבא שלו מת, עכשיו מה הוא עושה עם הד' וחמש? הוא צריך לשלם את הד' וחמש ליורשים. רק תזכרו, הוא לא משלם את כל הד' וחמש. בואו נגיד שיש עוד שלוש אחים. אז כמה הוא משלם? הוא משלם שלוש, אחד הוא לוקח לעצמו, הוא גם יוירש. הוא לא צריך לשלם את הכל לאחים. אז בואו מנהי רוב מרב נחמן, גונב שור של שני שוט ומוטפוחי. אז הגמורה, על המקרה הזה, זה בדיוק הראייה של הגמורה. שמחד גנב שור של שני אנשים, והוידו לאחד מהם מהו. ההלוכי היא, מוידי בקנס פוטו. אז הוא הודע לשותף רובין שהוא גנב. אז הוא לא צריך לשלם ד' ו-ה', כי הוא הודע. אבל הוא לא הודע לשימוין. ואז תפסו אותו על חם, היה עדים שעידו שהוא באמת גנב טווח. השאלה, האם הוא משלם חצי מהד' ו-ה' לשותף אחד? שותף אחד הוא כבר הודע, הוא לא צריך לשלם לו. השותף השני, אולי הוא צריך לשלם חצי מד' ו-ה'. מהו? חמיש בוקר, אומר רחמונה, ולא חמיש חצוי בוקר. יוצא שכאן עכשיו אתה משלם חצי, וזה לא מה שהתויר אמרה, התויר אמרה חמיש בוקר. עדים אומר חמיש בוקר, אומר רחמונה, ואפילו חמיש חצוי בוקר. אולי לא. אומר לי חמיש בוקר, אומר רחמונה, ואולי חמיש חצוי בוקר. הוא פטור. שואלת הגמור, מה המשנה שלנו? אי סווי גונו משלו וטוב אך ומורך ואחר כך מי סוביב. הסיפור הזה שגנבת מאבא שלך, טבחת, מחרת. אז עכשיו אתה חייב ד' ו-ה' לאבא, ואבא מת, משלם את השלים ארבעו וחמישו. אז הוא משלם ארבעו וחמישו. שואלת הגמור, ואוכר, עקיף נמי סוביב כמו שקודם והוידו. לאחות בהם דומי, כי מכיוון שעכשיו הוא לא צריך לשלם את כל הארבע לאחים, כי הוא אחד מהאחים. אז הוא שלם, בוא נגיד, שלוש מתוך הארבע. הוא טוב, אני משלם את השלום ארבע וחמישו. הנה, אתה רואה שיש מקרה שאתה לא משלם את כל הדלת והי, ועדיין אתה צריך לשלם. מה קרה מהפסוק? חמישו בוקר, צריכים לשלם את הכל. אבל יוכל במה הסכינו, כי הוא נשאום את דובר ודין. אבא שלו לקחת אותו לדין, תוירה. וטבע אותו, והוא היה חייב לאבא חמש. זהו, אז הוא משלם לאבא. אבל לא יעמוד בדין מאי, אם משלמת שלי מארבע וחמישו. אז מה? אז אתה אומר, זה סיפור מעניין כזה, שאבא שלו טבע אותו, והוא כבר התחייב, ואז אבא נפטר מרוב צער ואגביס נפש, אבא נפטר. יוכי, אז מה הסיפור ההפוך? שלא טבע בדין. אבל זה לא מה שהמשנה אומרת, יש סיפור הפוך, קצת שונה. עד איתו ניסי וגרון למשלו ומאיס, ואחר כך טוב, אך הוא מוכר, הסיפור ההפוך זה שאבא שלו מת, ואחר כך הוא טווח. במקום שהוא טווח לפני זה, הוא טווח אחר כך. מה שהיה צריך להיות הסיפור ההפוך זה, שהוא לא טבע אותו בדין. ואחר כך טוב, אך הוא מוכר, אני משלם את השלים ארבע וחמישו, אני מדי די מת, והוא משלם בדין, אבל לא יום בדין, אני משלם את השלים ארבע וחמישו. אומר יוכי נמי, אתה צודק. היידי, לא סברי שגולם של אובב וטוב ומוכר ואחר כך מי סובב. לא סברי סייפה נמי, גולם של אובב ומי סובב ואחר כך טוב ומוכר. בסדר. אז רבו ישראל, נעצור כאן, שיהיה לכם ערב טוב ונעים. מחר, בעזר השם, רבע לשתיים מנחה, בשתיים שיעור בעברית. במוצאי שבס, בשעה 9:15, השיעור בעברית, בשעה 8:00, שיעור באנגלית. שיהיה לכם גוד שבס.